הייתי בנבחרת ואני יכול להגיד לכם את האמת שהראש שלי היה המון במשחק נגד הפועל תל אביב. גם כשהייתי בנבחרת אנשים התקשו לבקש כרטיסים והטירוף הגיע גם לשם, גם השחקנים בנבחרת דיברו על המשחק הזה. זה המפגש של בית"ר והפועל הוא תמיד טעון והוא תמיד חם, ואני מקווה שבעזרת השם ניתן לקהל גם ניתן לקהל ליהנות, וכל הקהל הגדול והמדהים הזה שילך הביתה מחויכים אחר כך, והכל תלוי בנו עכשיו. אתה מסכים אריאל שהפועל תל אביב קבוצה יותר טובה מבית"ר? כן, הם יותר טובים ממנו, אנחנו עוד לא התחברנו, יש לנו קבוצה מאוד טובה, אבל אני חושב שהפועל תל אביב קבוצה יותר טובה כרגע מבית"ר, אבל אין פה קבוצה יותר טובה, פחות טובה. אנחנו באים עם כל הקהל הגדול הזה, יש לנו שחקנים מאוד מאוד טובים. אני מאמין שאם אנחנו נתחבר, אנחנו יותר טובים מהם. זה רק עניין של זמן, וזה יקרה בסופו של דבר. אבל שהפועל תל אביב בא לטדי, זה סיפור אחר. תשמע, אני לא יודע, באמת שאין מילים בכלל לתאר את הדבר הזה. שיש בבית"ר 18-19 אלף איש, זה טירוף, אז מה עכשיו שיש 30 אלף איש? אז ככה שהולך להיות באמת משחק מטורף, הכי גדול שנראה לי שהיה פה, עם טדי מפוצץ, וזהו, חכה.